טוב, ועכשיו 3 נושאים שחשוב לי ככה, אם תוכל לדבר על כל נושא בממש... חצי שעה. לא חצי שעה, כמה מילים בשביל לזכות פה את הרבים. אני יודעת שזה כבר נושא שדיברת עליו לא פעם ולא פעמיים, אני אישית מכירה את הנושא, אבל יש כאלו שלא קיבלו דיסקים בנושא הזה לידיהם ואפילו לא מודעים, בנושא של הכשרות, של הנבלות והטרפות ושל כל התבלינים והכל. אז אם תוכל לומר כמה מילים. אני לא אומר, אני אתן לרב הראשי לומר. יעקב, איפה יעקב? יעקב לא פה? אני שלחתי היום בקבוצות את איציק. אתה קיבלת? על הכשרות, משהו קצר של 1.5 דקות, שהוא מדבר בעצמו, ויש גם עוד אחד עם הרב עובדיה גם כן שהוא מדבר. אז ישמעו יותר טוב מאלה שהם אמונים על השמירה, על הכשרות. הרב הראשי הוא אחראי על כל הרבנות ועל כל הכשרות בארץ, ותשמעו מה הוא אומר. הוא יותר טוב ממני, לא? מבחינתי אתה... לא, אבל אני לא אחראי על הכשרות. אני יודע מה המצב. אני יודע לפניו מה המצב. אני יודע גם איזה מצב הוא גרם. אבל בואו נשמע מפיו. יש יותר טוב מבעל הדבר? אין יותר טוב. אין. הקצר לא 6 דקות. יש אחד 6 דקות ואחד 1.5 דקות בערך. מה שאתם תראו עכשיו זה מה הוא אמר לפני כמה חודשים, שאין כמו הכשרות של הרבנות, ומה שתראו אחרי זה זה מה שהוא אמר לפני יומיים עכשיו בבחירות, אחרי הבחירות שניצחו, אז הוא אמר מה המצב של הכשרות. בבקשה תפעיל. ישב בחודשים האחרונים, התוודעתי אליהם בין פרות בסדר, ברוך השם, עושים מעל ומעבר. לפני שנכנסתי לרבנות, אז היה לי תדמית כמו שבעולם הישיבות, רק הייתה חרדית, רק זה, כאילו זה ירד בשמיים כאילו חרדית. לא היינו מתייחסים נכון לחסום של הרבנות הראשית. חושבים, עובדים על המשמר, עובדים אפילו לפעמים יותר מדי לפעמים, ונותן להם על הראש, שהקל קצת, אני אומר להם. אבל ברוך השם, צריך להתגאות, צריך לפרסם את זה. ראינו ברבנות הראשית במשך שנה האחרונה, 1.5 שנה, מה שקלקלו בעניין של הכשרות, הכילו נבלות וטרפות לעם ישראל. רבותיי, זה כפשוטו. אני נמצא בפנים בתוך העניינים, ועמך ישראל נכשלו, טרפות, נכשלו, ותולעים נכשלו. אני כל מקום שאני הולך אני אומר את זה, רבותיי, תסמכו על הרבנות. בוא תחשוב, אם אתה כנראה בשחיטה שיש עלייה הכשר של בד"ץ, זה בסדר. 100%. לא ככה. זה רק אנשים שהם, אין להם ספר, אין להם דעת, חושבים בד"ץ, ירדו מן השמיים, הם סומכים רק על בד"ץ. יש מקומות שלא שולחים בכלל משגיח, הם סומכים בעצמם על הרבנות, באמת בשביל לקבל את זה כסף, וזה הכל, אתם לא יודעים מה שיש שם. צריך לפרסם את הדברים האלו, לחזק את המעמד של הרבנות הראשית, לחזק את ההכשרים. כן, רבנים ראשיים אחראים על זה, יש רבנים ראשיים, הם אחראים ויתנו את הדין. שמעתם? האבא אומר שהבן שלו ייתן את הדין על כל מה שקורה ברבנות. כשהוא נכנס לתפקיד הוא התפאר שהוא שינה את הרבנות, והוא אומר להם אפילו אתם יותר מדי מגזימים, תקלו. עכשיו הוא אומר, הוא הרב הראשי, הוא אחראי על הכל. הוא אומר 1.5 שנה האחרונות האכילו את כולכם נבלות וטרפות. אבא שלו אומר שגם הבד"ץ אין לסמוך עליו. מה אתם חושבים, ירדו מן השמיים? כסף. הוא אומר מפורש, כסף. בסוף הוא אומר, מי אחראי? אתה. למה? הרבנים הראשיים הם האחראים. נו, אז אני צריך עוד להסביר משהו על המצב של הבשר והעופות. הכל חרטה ברטה. הבנתם? אראה לכם את זה עוד פעם שתקלטו? עוד פעם, שים להם עוד פעם. זה 1.5 דקות. תכף אני אסביר. זו שאלה נוספת. כן. אבל תקראו טוב מה כתוב. ההכשרים של הרבנות הראשית, אני ישב בחודשים האחרונים, התוודעתי אליהם בין פרות בסדר, ברוך השם, עושים מעל ומעבר. לפני שנכנסתי לרבנות, אז היה לי תדמית כמו שבעולם הישיבות, רק הייתה חרדית, רק זה, כאילו זה ירד בשמיים כאילו חרדית. לא היינו מתייחסים
אתה יכול לחשוב של הרבנות הראשית, חושבים, עומדים על המשמר, עומדים אפילו לפעמים יותר מדי לפעמים, ונותן להם על הראש, שהיקל לי קצת, אני אומר להם, אבל ברוך השם, צריך להתגאות, צריך לפרסם את זה. היינו ברבנות הראשית במשך שנה האחרונה, שנה וחצי. זה לפני יומיים. שקלקלו בעניין של הכשרות, הכילו נבלות ותכופות לעם ישראל. רבותיי, זה כפשוטו. אני נמצא בפנים בתוך העניינים, ועמך ישראל נכשלו, תרפות, נכשלו, לתולעים נכשלו. עצור רגע. הוא אומר שהוא יודע, הוא בתוך העניינים, ורבותיי, אני אומר לכם שבשנה וחצי האחרונות נכשלו בנבלות וטרפות. מה הוא עשה אבל? למה הוא לא עמד וצעק, אל תאכלו בשר, אל תאכלו עופות, מאכילים אתכם נבלות וטרפות, זה התפקיד שלך. למה הוא לא צעק? למה אני צריך לצעוק? למה אני עושה את העבודה בשבילכם? ולא מאמינים לי. לא מאמינים. יכול להיות שכולם זה כמה, לא יכול להיות. איך יכול להיות? הנה, האחראי. הוא אומר, אכלתם נבלות וטרפות. למה לא צעקת? לא התפקיד שלו, אני לא יכול לפקח. לא יכול לפקח. אז תודיע, אני לא יכול לפקח. הרמתי ידיים, אחריותכם. מי שרוצה לאכול שיאכל אותה, אני הרמתי ידיים. הוא לא אמר. עכשיו, שמתחלף השלטון, אז פתאום הוא יודע להגיד, אכלתם אותה שנה וחצי ואני שתקתי. ואני אומר לכם כפשוטו, אתם אכלתם נבלות טרפות וגם תולעים. פתאום הוא כבר מבין בתולעים. כשאני הזהרתי על תולעים, שאתם אוכלים תולעים, בכל התבלינים, בכל הדברים, בכל המאכלים, בכל הקונסרבים, בכל הזה, אז אנשים, מה, כולם מאכילים לזה, לא יכול להיות, לא יכול להיות, יש לו בטח אינטרסים. הנה, האחראי אומר, אני בתוך העניינים, ואני אומר לכם שאתם אכלתם נבלות שנה וחצי. מה יש יותר טוב מזה? ואחר כך אבא שלו אומר, לא בדץ ולא בטיח, הכל כסף. הנה, תשמעו. בבקשה. תסלחו על הרבנות. בוא תחשוב, אם אתה כנראה בשחיטה שיש עלייה של בדץ, זה בסדר. 100%. לא ככה. זה רק אנשים אין להם ספר, אין להם דעת, חושבים בדעת, ירדו בין השמיים, לא סומכים רק על בדעת. יש מקומות שלא שולחים בכלל משגיח, הם סומכים בעצמם על הרבנות, באמת בשביל לקבל את הכסף, וזה הכל, זה הכל. אתם לא יודעים מה שיש שם. עצור. וזה נכון אצל כל הכשרויות הספרדיות. הם סומכים על הרבנות. ואצלהם היום יש נאמן כשרות, לא צריך אפילו משגיח. הם מאמינים לבעל העסק. זהו. אבל על כל תעודה הם גובים כסף, וכל חודש הם מקבלים כסף, וזהו, מזה הם מתפרנסים. עשו על זה כתבה, שדודי, דוד יוסף, הוא הלשין על מוישי, אח שלו משה יוסף, הלשין עליו בטלוויזיה, ואמר שהכל שם זה פוילשטיק. ורואים את זה בטלוויזיה, בכתבה ארוכה וכו', התפרסמה בכל מקום. אז הם מעידים על הבית שלהם, מה הם עושים. אבל אנשים לא מעניין אותם בכלל כשרות, מעניין אותם יש תעודה. כאילו לשמיים אני אספר סיפור, הייתה תעודה. אני אכלתי עם תעודה. אתה יכול לאכול את התעודה יותר כשרה ממה שאתה אוכל. מנייר אין עבירות, תאכל ניירות כמה שאתה רוצה. כן, הלאה. לחזק את המעמד של הרבנות הראשית, לחזק את ההכשרים. כן, רבנים ראשיים אחראים על זה. יש רבנים ראשיים, הם אחראים עצור. אומר אבא שלו, הרבנים הראשיים הם אחראים והם ייתנו את הדין. אין יותר מה להגיד. עד פה ברור? זהו. שאלה שנייה. אז רגע, הוא רוצה את שאלה. מה אוכלים? אנחנו לא אכלנו 7 חודשים, אכלנו דגים. אחר כך ניסינו לעשות שחיטה, הלך קשה. בקושי הצלחנו לעשות עגל אחד. ועד היום אנחנו שוחטים 100, יוצא לנו בין עגל ל3 עגלים. אתה מבין? זהו.
זה מה שיש. כל האחרים, הכל יוצא. 60%, 40%, 70% יוצא, אין דבר, כי צריך לספק, סופרים מחכים, מרקולים מחכים, כולם מחכים, מיליונים אוכלים, מאיפה תביא? אם כל דבר תפסול, תגיד זה לא טוב, זה לא טוב, זה טרפה, זה הסכין נפגמה, זה, לא יהיה, מי יכניס אותך בכלל לשחיטה? 500 שקל לקילו, איזה 500? לא תמצא. הנה אנחנו כבר כמה חודש, משהו כזה, כמה? חודשיים אין לנו טיפה גרם בשר, חודשיים. אנחנו מנסים, אין. זה לא תעשייתי. בתעשייה זה מטרה כסף. זהו, זה הכשרות. אז היום אין לסמוך על שום כשרות. נכון. בעצם. בבשר ועופות זה בעיה, ובדברים שיש בהם תבלינים, ושאר דברים שטוחנים גם את התולעים עם התבלינים, כי אף אחד לא יבדוק לכם אלפי טונות כל יום, סומסום, ויבדוק לכם אלפי טונות, פטרוזיליה וכוסברה וכל... אף אחד לא בודק, זורקים למטחנות, טוחנים עם הג'וקים, עם הכל. וכבר ראיתם בתקופה האחרונה שמצאו צפרדעים, מנחשים וכל מיני זה בתוך הזה. זה מה יש. מי יישב לבדוק לכם? רק אם אתם תבדקו לבד כמו פעם, או אצלנו שאנחנו מושיבים אברכים שיושבים ובודקים ויש לקהילה קצת לאכול. ומה עם שחיטה פרטית? אין על מי לסמוך. אני אסביר לך למה. בשביל להרגיש את הסכין ברמה גבוהה ולא לחפף, צריך להיות אנשים מיוחדים בודדים, אין כאלה. בכל התעשייה אין מי שמדקדק ככה. ויותר מזה, תארי לך שאת לוקחת שוחט פרטי, והבאת לו עגל. עכשיו אם הוא אומר לך זה טרפה, או הוא אומר נפגמה לי הסכין, הוא הפסיד אותך 5,000 שקל. את תביא לו עוד פעם? לא. תביא לו עוד פעם? לא. ואם כל כמה פעמים הוא יפסול לך עוד ועוד ועוד, עכשיו תקשיבי, היה אחד שאמר לי התלהב, אמר לי אנחנו רק שחיטה פרטית, רק. אמרתי לו, כל כמה זמן אתם שוחטים? הוא אומר, רב המושב שוחט לנו כל חודש עגל. אני אומר לו, וכמה יוצא טרפה? הוא אומר, אף פעם. את מבינה? אמרו לי שיש רב גדול בארצות הברית, אין כמוהו, כולם סומכים עליו. למה אתה אומר שהוא פסול? אני לא מכיר אותו. אמרתי אין לסמוך, אמרו לי לא, תסביר לנו למה הוא פסול. אמרתי להם אני אשאל כמה שאלות, תבקשו ממנו תשובות. בין השאלות שאלתי, כל כמה זמן יש לו פגימה בסכין. אדם שוחט, הסכין נתקלת או בסערות או בחול או במשהו, או מגיע למפרקת או משהו, אז נפגמת סכין, אחרי כמה פעמים נפגמת סכין. שאלה, כל כמה פעמים נפגמת לך סכין? את יודעת מה התשובה שהוא ענה להם? 40 שנה אני שוחט ולא נפגמה סכין. זה אפילו חמור נוער לא היה עונה תשובה כזאת. וסומכים עליו באמריקה רבים וטובים. כן. שהשם יעזור לנו. אמן. הזה. לא אוכלים, הכי בטוח. הכי בטוח. שלום.